מספר אחד מלעשות מהבגד הזה משהו שאני באמת אוהבת, כי אני לא אוהבת את זה. אז אני לא אוהבת כל כך את החולצה הזאת, היא די משעממת ויש בה פרחים, אז אני מתכננת לגזור לחולצת בגד. בוא נמדוד, גוזרים. טוב, ככה זה נראה. אני מתכננת לגזור דברים קטנים פה. טוב חבר'ה, זה נראה בינתיים מהמם, אבל נראה לי שאפשר לעשות פה איזושהי גזירה, ואחרי זה יכול ללכת על הכתפיים. אז בואו ננסה. טוב, אז גזרתי ונראה לי שיש לי רעיון. אפשר אולי להוסיף לפה מדבקה. אז אני הולכת לצייר לב. אז ככה זה נראה. החלטתי לצייר מסביב שזה יהיה יותר צבע. אז ככה זה נראה. ביי יוש!